שלום וברכה, מסכת בבא מציע דף ז', אנחנו מתחילים בשורה העשירית מלמעלה. שואלת הגמרא, מהי הווה עלה דמסותא? מה המסקנה בעניין אותו מרחץ מהעמוד הקודם, שרבו עליו שני אנשים ואחד הקדיש אותו? עונה הגמרא תשמע, בור שמע הוכחה, דאמר רב חייא בר אבין, הווה עובדא, קרא מקרה זהה בי בבית המדרש של רב חיסדא, ורב חיסדא העביר את המקרה הזה בי לבית המדרש של רב אונה. ופשטה רב הונא, מהדה אמר רב נחמן, שכל ממון שאין יכול להוציאו בדיינים, במידה והקדישו, הוא אינו קדוש. וכך גם ביחס לאותו מסותא, היות שהמקדיש לא היה יכול להוציאו בדיינים, בגלל שאין לו ראייה בדבר, לכן למסקנה, אין הקדשו קדוש. מה כשהגמרא, הא אם כן יכול להוציאו בדיינים, אז הקדישו קדוש, אף על גב דלא אפקי? למרות שבפועל, הוא לא הוציא אותו בבי דין? והאמר רבי יוחנן, אדם שגזל ולא נתייאשו הבעלים, שניהם, גם הגזלן וגם הנגזל, אינם יכולים להקדישו את החפץ הנגזל. זה, הגזלן לא יכול להקדיש אותו לפי שאינה שלו, וזה, הנגזל לא יכול להקדיש אותו לפי שאינה ברשותו. עד לכאן ציטוט דברי רבי יוחנן, ומסביר רש"י, שהרי סתם גזלה יכולים להוציאה בדיינים. ובכל זאת אמר רבי יוחנן, שהנגזל לא יכול להקדיש אותה לפי שאינה ברשותו. וזה סותר את הדיוק שדייקנו מדברי רב נחמן. מתרצת הגמרא, מי סברת שבמסותא מטלטלין עסקינן? במסותא מקרקעי עסקינן. השאלה שנשאלה לא הייתה על מסותא, דהיינו על מרחץ, שהוא גיגית והוא מטלטלין, אלא על מסותא שהוא מקרקעי. ומשום שקרקע אינה נגזלת, אז זה לא משנה מי אוחז בבית המרחץ כרגע, לעולם היא נחשבת ברשות הבעלים. מפני די יכול להוציאה בדיינין, ברשותי קיימא. שהיות שבכל רגע נתון הוא יכול ללכת לבית הדין ולטעון בעלות על בית המרחץ הקבוע לקרקע, אז גם אם בפועל הוא לא עשה את זה, זה נחשב ברשותו, כך שהקדשו הקדש. ולכן אין סתירה בין דברי רבי יוחנן, שדבריו מתאימים למציאות של גיגית, לבין בית מרחץ בנוי, כדוגמת בית המרחץ הרומאי בפארק קנדה, שרק בגלל שהיו לו שלוש כיפות והערבים חשבו שזה הקבר של שייח עובד, הם לא הרסו את המבנה. לבסוף, כשפינו את ערמות האדמה וחשפו את המבנה, התגלה שהמבנה היה בית מרחץ עתיק מהתקופה הרומאית. והדיוק מדברי רב נחמן, שממון שניתן להוציאו בדיינין, הקדישו הקדש, אפילו אם לא הוציא את הממון, נאמר ביחס לבית מרחץ כזה. וחוזרת הגמרא לעסוק בשניים האוחזים בטלית, תני, שנה רב תחליפה, בר מערבה, בן ארץ ישראל, קמי לפני דרבי אבאו את הבריתא הבאה, שניים אדוקים, דהיינו אוחזים בטלית. זה נוטל עד מקום שידו מגעת, וזה נוטל עד מקום שידו מגעת, והשאר, שאף אחד מהם לא אוחז אותו פיזית, הם חולקים בשווה. עד לכאן לשון הברייתא, ואומרת הגברה, מחבלי רבי אבאו, הראה רבי אבאו לרב תחליפה באצבעותיו כלפי מעלה, ועל ידי כך רמז לו שהם לא חולקים סתם, אלא ובשבוע. מקשה הגמרא, אלא מתניתי משנתנו דקטני שכתוב בה דפלגה בהדאדי. שהם חולקים את הטלית בשווה, ולא קטני, ולא נאמר במשנתנו, זה נוטל עד מקום שידו מגעת, היכי משכחת לה, באיזה אופן מדובר. עונה על כך אמר רב פאפה, שבמשנה מדובר, דתפיסה בקרקשתא. מסביר רש"י, שהם תפסו בגרדין שבשני הראשים, דהיינו, בחוטים שתלויים בבד. והיות שאף אחד מהם לא החזיק בפועל בבד, אז הם חולקים את כל הבד בשווה. ובעקבות כך אמר רב משערשיה, שמע מינה, ניתן להסיק מהברייתא ששנה רב תחליפה, שהי סודרה, סודר של הקונה, שמבצעים על ידו קניין חליפין, שנותן אותו הקונה למוכר לשם ביצוע הקניין, כיוון דתאפיס ביי המקנה, גודל של שלוש על שלוש אצבעות, קרינן ביי זה נקרא שמתקיים. קניין החליפין, על פי מה שכתוב במגילת רות, נקרא בפנים, וזאת לפנים בישראל, על הגאולה ועל התמורה לקיים כל דבר, שלף איש נעלו ונתן לרעהו, וזאת התעודה בישראל. היות שעל פי הברייתא שאמר רב תחליפה, אדם נוטל את חלקו בטלית עד מקום שידו מגעת. אז אחיזת המקנה בבגד נחשבת דקמאן דפסיק דמי, כאילו מה שהוא אוחז חתוך משאר הבגד וקני. ולכן קנה מקנה את מה שהוא אוחז בו, ועל ידי כך המכר נקנה בו ללוקח. ומעיר רש"י, שדווקא נקט גודל של שלוש על שלוש אצבעות, כי הפסוק במגילת רות מציין ושלף איש נעלו, כך שקניין חליפין צריך להיות דווקא על ידי כלי, ובד בגודל של פחות משלוש אצבעות על שלוש אצבעות לא נחשב בגד. ולכן גם מצינו שהוא לא מקבל טומאה. מקשה על כך הגמרא, ומה ישנה במה זה שונה מדי רב חיסדא, דאמר רב חיסדא, אם אדם נתן גט בידה של אשתו ומשיכה השאיר בידו, שיש חבל שקשור לגט ונמצא בידו של הבעל, אם יכול הבעל באמצעות החבל הזה לנתקו את הגט ולהביאו אצלו, הדין שהיא אינה מגורשת, ואם לאו שהוא לא יכול על ידי החבל להביא אצלו חזרה את הגט, הדין שהיא מגורשת. ומדברי רב חיסדא משמע, שאם יש כוח באותו חוט שיכול הבעל לנתקו לגט מיד האישה ולהביאו אצלו, זה לא נחשב נתינה. וקשה על דברי רב משרשיא, שהוא דייק אותם מהברייתא של רב תחליפא. מתרצת הגמרא, שלעניין של גט צריך נתינה מסוג שונה. הטעם כריתות בעינן ולקה. בגט צריך הבדלה, שיהיו הבעל והאישה מובדלים זה מזה, וזה לא מתקיים במידה והם אגודים בחוט. מה שאין כן הכה, כאן בדירי רב משרשיא, לעניין קניין חליפין, נתינה בעינן והאיכה. הצורך הוא בנתינה, וזה מתקיים. ועוד באותו עניין, אמר רבה. אם הייתה טלית מוזהבת, הדין שהם חולקים את הטלית. מקשה הגמרא פשיטא, מה ברבה לחדש? עונה הגמרא לא צריכה, לא נצרך רבה לומר את דבריו, אלא במקרה דקאי דהבה בי מציעי. שחוטי הזהב שהרוגים או רקומים בטלית, נמצאים באמצע, במקום שאף אחד מהאנשים לא אוחז בו. ממשיכה הגמרא ומקשה הנא מפשיטא. אבל גם במקרה כזה פשוט, שאפילו כאשר היא מוזהבת הם חולקים. ותרצת הגמרא לא צריכה, לא נאמרו דבריו של רבא, אלא במקרה, דמיק רב לגבי דחד. שחוטי הזהב ההרוגים בבגד קרובים יותר לגבי אחד מהאוחזים בו. ולולא דברי רבא, מה עודתם, מה היית חושב לומר, דאמר לי, שיכול לומר מי שחוטי הזהב יותר קרובים לאחיזה שלו, פלוג אחי. תחלוק את הטלית באמצעיתה, ולכן אני אקבל את החלק עם החוטים המוזבים. כמה שמלן, בא רבא להשמיע לנו, דאמר לי, שיכול לומר לו השני, מהי חזית דפלגת אחי? למה נראה לך שנחלוק את הטלית לרוחבה כך שיהיה הזהב לך? אלא פלוג אחי. נחלוק את הטלית בשווה לאורכה, כך שהחלוקה תהיה שווה גם ביחס לחוטי הזהב. וממשיכה הגמרא, תנו רבנן של רבותינו בברייתא. שניים אדוקים לא בטלית, אלא בשטר חוב. כאשר המלווה אומר שלי הוא ונפל ממני ומצא עתיו. והלווה לעומת זאת אומר, אמנם שלך הוא, אבל הוא פרעתיו לך. והחזרת לי את השטר, וממני הוא נפל. אומרת הברייתא, שהדין במקרה כזה, שהתקיים השטר בחותמיו. אלו דברי רבי. ואומר רש"י, שבשלב הראשון מבינה הגמרא, שכך אמר רבי, שאם השטר כשר, שיקיימו חותמיו לומר כתב ידינו הוא, אז הרי הוא בחזקתו של המלווה, והוא יכול לגבות את כל החוב. רשב"ג, לעומת זאת, חולק על רבי ואומר, שבמקרה כזה יחלוקו. וממשיכה הברייתא, שאם השטר חוב נפל ליד דיין, בפשטות הדברים, שהכוונה שהדיין מצא אותו, הדין שלא יוציאו את שטר החוב עולמית מאותו דיין. רבי יוסי חולק ואומר, הרי הוא בחזקתו. ולכן יש להחזיר אותו למלווה, והוא יגבה בו את חובו. עד לכאן לשון הברייתא. הוא מצטט את עכשיו הגמרא חלקים מהברייתא ומסבירה אותם. אמר מר, ציטוט מהברייתא, התקיים השטר בחותמיו. ושואלת הגמרא, וגבי להם מלווה כולי? האם לפי דברי רבי, המלווה יכול לגבות על ידי השטר את כל החוב, ולעיט עם שניים אוחזים וכולי? האם רבי לא סובר כמשנתנו, שכאשר שני אנשים, במקרה שלנו המלווה והלווה, אוחזים בשטר, הדין שיחלוקו? והרי לא מצינו דעה שחולקת על דין המשנה. עונה על כך אמר רבא, שאמר רב נחמן, שבמשנה מדובר במקוים, שאז דברי הכל, גם רבי וגם רשב"ג, מודים שהדין שיחלוקו. הוא מסביר רש"י שמקוים זה שטר שכתוב בו הנפק. זאת אומרת שהוא יצא כבר בבית דין והעידו עדים על חתימת ידם, ואז כותבים הדיינים את הנוסח הבא על גבי השטר. שטר הדנן נפק קדמנה, השטר הזה יצא לפנינו, והסידו פלוני ופלוני והעידו העדים פלוני ופלוני על חתימת ידיהם, ואשרינו וקיימינו כדכזי. ואישרנו וקיימנו את השטר כפי שראינו אותו לפנינו, בדומה להחלטת בתי משפט בימינו, שמופיעה על גבי הבקשה שהוגשה לשופט. כי פליגי ונחלקו רבי ורשב"ג בשטר בשאינו מקוים, שרבי סבר, מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו, דהיינו שאף על פי שהלווה מודה למלווה שהוא כתב את השטר הזה והלווה לו מעות, עדיין צריך המלווה לקיים את השטר בחותמיו, ואפילו כאשר השטר בידו, נאמן הלווה לומר פרעתיך. שהרי כל זמן שהשטר אינו מקוים בבית הדין, מי נותן לשטר תוקף חוקי? זה הרי הלווה, שמודה לו שהוא כתב אותו, אבל הוא גם באותה נשימה אומר שהוא פרה לו את החוב. אבל מהרגע שהשטר מוחזק על פי עדיו, אין הלווה נאמן לומר פרעתי. ולכן במקרה ששניהם מוחזקים בשטר, והיא מקיים לפליג, והיא לא מקיים ללא פליג. אם מקיים המלווה את השטר על ידי עדות, הרי הוא הופך אותו לשטר מעולה, ואז אין הלווה נאמן באמירתו, אלא על ידי חזקה זה שהוא הדוק בו, ולכן זה נחשב כשאר מציאה והם חולקים, כך שהמלווה יקבל חצי מהחוב. ואם המלווה לא מקיים את השטר, אז אפילו אם כולו ביד המלווה, נאמן הלווה לומר פרעתי, והמלווה לא יוכל לגבות את חובו. מה איתה אמה? כי שטר שאינו מקוים חספא בעלמא הוא. הוא נחשב כסתם חרס, שהרי מן קמש וללהי שטרה. מי נותן תוקף לכתב בפנינו שהוא נחשב כשטר חוב? הלווה, הכאמר לי. והרי הלווה אומר למלווה דפריה שהוא פרה לו את השטר. ורבי שמעון בן גמליאל לעומת זאת צבר, שמודה בשטר שכתבו אין המלווה צריך לקיימו, ועל כן, ואף על גב דלא מקיים לי המלווה את השטר, הוא יכול לגבות בו. והיות ששניהם אוחזים בשטר, הדין שיחלוקו. ומביאה עכשיו הגמרא ציטוט של החלק השני של הברייתא. נפל ליד דיין, לא יוציאו עולמית. <אף> הפכנו דף, ושואלת על כך הגמרא, מה ישנה שזה נפל ליד דיין? במה שונה הדין, מאשר אם זה היה נופל ליד איש אחר. עונה, <עונה> על כך אמר אבא, החיכה אמר. כך צריך להסביר את כוונת הברייתא. ואחר שמצא שטר שנפל ליד דיין, זאת אומרת, שאדם אחר, שהוא לא הלווה ולא המלווה, שמצא שטר חוב שכבר נפל ליד הדיין, ואיך ויחידמי, ובאיזה מציאות מדובר? כגון דכתב הנפק, שיש על השטר את האישור של בית הדין שהם קיימו אותו, במקרה כזה, לא יוציאו את השטר הזה מהמוצא, לא הלווה ולא המלווה עולמית, עד שיבוא אליהו הנביא או עדים שראו מי עד מי נפל השטר. ומבאר את הגמרא, ולא מבעיה, ולא הייתה צריכה הברייתא לומר, מקרה שאדם מצא שטר שלא כתב בהנפק. ששטר כזה ודאי אסור להחזיר לא ללווה ולא למלווה, דאי כאלה מימר כי יש צד לומר שהלווה כתב את השטר הזה על מנת ללוות בו, ולא לווה בו בסופו של דבר. אלא אמרה הברייתא, שאפילו במקרה שכתב בהנפק בשטר הזה, דמקוימו וברור שבוצעה בו הלוואה, עדיין הדין שלא יחזיר אותו לא ללווה ולא למלווה, מפני דחיישינה לפירעון, דהיינו. שם האמת טוען הלווה שהוא פרה אותו. ורבי יוסי חולק על תנא קמא ואומר, הרי הוא בחזקתו, ולא חיישינן לפירעון. כך שצריך להחזיר אותו למלווה כדי שיגבה בו את החוב. הוא מסביר רש"י, מפני שכאשר אדם פורע שטר, אז הלווה זהיר לקרוע אותו מיד, ולא משהה אותו אצלו לא קרוע. מקשה על כך הגמרא? ולא אחי אש? האם לא חשש רבי יוסי לפרעון והתניא? והרי שנינו בבריתא הבאה, אדם שמצא שטר כתובה בשוק. בזמן שהבעל מודה שהוא לא נתן לאשתו את כתובתה, יחזיר המוצא את שטר הכתובה לאישה. ואם אין הבעל מודה, אלא הוא אומר, פרעתי לאישה את הכתובה, ומידי נפל שטר הכתובה. הדין שלא יחזיר המוצא את שטר הכתובה, לא לזה ולא לזה, לא לאישה ולא לבעל. רבי יוסי חולק ואומר, שאם האישה עודה תחת בעלה, דהיינו שהם עוד לא יתגרשו, הדין שיחזיר המוצא את שטר הכתובה לאישה. מסביר רש"י כי לא מצוי שאדם ישלם לאישה את הכתובה לפני שהם התגרשו. אבל במידה ונתערמלה, דהיינו נתעלמנה האישה או נתגרשה, אז הדין שלא יחזיר המוצא את שטר הכתובה לא לזה ולא לזה, דהיינו לא לאישה ולא לבעל או ליורשיו. והסיבה, כי רבי יוסי חושש, שמא הבעל כבר פרה לאישה את הכתובה, וזה סותר את דברי רבי יוסי בברייתא הקודמת. מתרצת הגמרא איפוך, תהפוך את גרסת הברייתא הראשונה באופן הבא: אם נפל השטר ליד דיין, לא יוציאו עולמית, אלו דברי רבי יוסי, וחכמים אומרים הרי הוא בחזקתו. ואז אין סתירה בין דברי רבי יוסי בברייתא הראשונה, לבין דברי רבי יוסי לגבי המוצא שטר כתובה בשוק. מקשה הגמרא, אי אחי, אם כך שאתה הופך את נוסח הברייתא הראשונה, קשיא דרבננה דרבנן. שהרי לפי הגרסה ההפוכה, בברייתא הראשונה, משמע שחכמים לא חששו לפירעון, אבל בברייתא של מי שמצא שטר כתובה בשוק, חכמים כן חששו לפירעון. מתרצת הגמרא, שהברייתא של שטר כתובה, כולה רבי יוסי אמר אותה, וחיסורי מחסרא וארכי קטני, ויש חיסרון בגרסה, וכך צריך לקרוא את הברייתא. אם אין הבעל מודל, לא יחזיר לא לזה ולא לזה. במה דברים אמורים? כאשר שנתערמלה או שנתגרשה, אבל אם הודה תחת בעלה, יחזיר לאישה, גם כאשר הבעל לא מודה. מפני שרבי יוסי אומר, הודה תחת בעלה, יחזיר לאישה, נתערמלה או שנתגרשה, לא יחזיר, לא לזה ולא לזה. כך שלסיכום התשובה הראשונה. צריך להפוך את גרסת הברייתא הראשונה, כך שרבי יוסי חושש לפירעון, ולמסקנת הגמרא, אין סתירה בין דברי חכמים בברייתא הראשונה. לדבריהם בברייתא השנייה לגבי מי שמצא שטר כתובה בשוק, כי דעת חכמים כלל לא מוזכרת באותה ברייתא, אלא כולה נאמרה בשיטת רבי יוסי. תירוץ שני לסתירה בין הברייתות, רב פאפה אמר לעולם לא טיפוך, אל תהפוך את גרסת הברייתא הראשונה, מפני שרבי יוסי לדבריהם דה רבננקה אמר לו. דבריו לא נאמרו לשיטתו, אלא לשיטת חכמים. לדידי, לשיטתי, אומר רבי יוסי, אפילו במקרה שנתערמלה או נתגרשה אישה, נמי, גם אז לא חיישינן לפירעון. אבל לדידכו, לשיטתכם, שאתם כן חוששים לפירעון, עודו למיית, אמנם תודו לי, בעודה תחת בעלה, דיחזיר מוצא שטר הכתובה את שטר הכתובה לאישה, מפני דלאו בת פירעוני. שהרי אין דרכו של אדם לשלם לאישה את הכתובה לפני שהם התגרשו, ואמרו לרבנן לרבי יוסי, אמור צררי ההדפסה. תאמר שעדיין קיים החשש שמא מעות צרורות או כספים מסר לה הבעל, לאשתו, לייחוד כתובתה עוד כשנשאה או לאחר מכן, כי הוא לא רצה שיטרחו היורשים במידה והיא תתאלמן. אז לשיטתו של רב פאפא, לא צריך להפוך את גרסת הברייתא הראשונה, ודברי רבי יוסי מהברייתא הזו לא סותרים את דברי הברייתא של מצה שטר כתובה בשוק, מפני ששיטתו של רבי יוסי שהוא לא חושש לפירעון. ודבריו בברייתא נאמרו לדבריהם דרבנן. תירוץ שלישי לסתירה בין הברייתא, רבינה אמר לעולם אי פוך קמייתא. צריך להפוך את הברייתא הראשונה. ומה שהקשית על כך שיש סתירה בין דברי חכמים בברייתא הראשונה לדבריהם לגבי המוצא שטר כתובה בשוק, אין סתירה בדבר, מפני ותמה דרבנן הכה, כאן לגבי המוצא שטר כתובה שאם אין הבעל מודה אז לא יחזיר לא לזה ולא לזה. זה לא משום שחכמים חששו לפירעון. שהרי אמרנו שמי שפורע את החוב, הוא באופן מיידי קורע את שטר החוב. אלא שביחס לכתובה, קיים החשש משום דחיישינא לשתי כתובות. מסבירה שהיא שמא חזר וכתב לה הבעל אשתו כתובה אחרת שנייה, לאחר שנפלה זאת מידה. ועל פי זה, מה שאמרה ברייתא שאין הבעל מודה, אין הכוונה שהוא אומר פרעתי, אלא הכוונה שהוא אומר אל תחזירו לה את שטר הכתובה הזה, מפני שיש בידה שטר כתובה אחרת, והיא תוציא על יורשי שטר אחר שטר. ורבי יוסי, לעומת זאת, לשתי כתובות לא חייש. כך שעל פי תירוצו של רבינה, צריך להפוך את הברייתא הראשונה, כדי שלא תהיה סתירה לדברי רבי יוסי לגבי מי שמצא שטר כתובה בשוק. והסיבה שאין סתירה בין דברי חכמים בברייתא הראשונה לדבריהם לגבי מי שמצא שטר כתובה בשוק, מפני שנקודת המחלוקת בברייתא לגבי שטר הכתובה, שחכמים חששו לשתי כתובות, ורבי יוסי לא חשש לשתי כתובות. וחוזרת עכשיו הגמרא לדון בדברי רבן שמעון בן גמליאל מהעמוד הקודם, שמה שמה מדבריו ששני האחוזים בשטר חולקים בשווה. אמר רבי אלעזר, מחלוקת בששניהם אדוקים בטופס ושניהם בתורף. כלומר, הם חולקים בשווה, או במקרה ששניהם אדוקים בתורף, שזה תחילת השטר, ושם יש את הפרטים המשמעותיים, את מקום הלווה והמלווה, את סכום המעות ואת הזמן. או לחילופין, ששניהם אדוקים בטופס, שזה שאר כל לשון השטר. שבמקרה כזה, הדין מחלוקת, דהיינו שיחלקו שווה בשווה. אבל במקרה שאחד מהם אדוק בטופס ואחד מהם אדוק בתורף של השטר, אז הם לא חולקים בשווה, אלא זה נוטל טופס וזה נוטל טורף. על פי מה שאמרנו בעמוד הקודם, שמה שתחת ידיו של אדם שייך לו, וממילא זה נוטל עד מקום שידו מגעת, וזה נוטל עד מקום שידו מגעת, ורק השאר יחלוקו. ורבי יוחנן חלק על רבי אלעזר, ואמר שלעולם הם חולקים בשווה. מקשה הגמרא על רבי יוחנן, ואפילו במקרה שאחד מהם אדוק בטופס ואחד מהם אדוק בטורף, והתניא, והרי זה סותר את מה ששנינו בברייתא בעמוד הקודם, שזה נוטל עד מקום שידו מגעת. מתרצת הגמרא לא צריכה. לא אמר רבי יוחנן שהם חולקים בשווה, אלא במקרה דקאי טורף בי מועצי, שהטורף של השטר נמצא באמצע השטר, ואף אחד מהצדדים לא אוחז בו. אז אם כך, רבי אלעזר אמר את דבריו, רבי יוחנן אמר את דבריו, ובעצם הם לא נחלקו. אי אחי, אבל אם כך שואלת הגמרא, מאי למימרא? מה בא רבי יוחנן לחדש ולומר? מתרצת הגמרא לא צריכה, לא נצרך רבי יוחנן לומר את דבריו, אלא במקרה דמיקרא. שהחלק של הטורף יותר קרוב לגבד אחד מהם. שלולא דברי רבי יוחנן, מה עוד אתיימה? מה היית חושב לומר? שיכול זה שהטורף קרוב אליו, אומר לו לשני, פלוג אחי. תחלוק את השטר באמצע, וכך הטורף יהיה שייך אליי. כמה השמלן, לכן בא רבי יוחנן להשמיע לנו, דאומר לו השני, מי חזית דפלג דחי, פלוג אחי. למה נראה לך שנחלוק כדבריך את השטר לרוחבו? אני מעדיף לחלק את השטר לאורכו. אמר לי, ושאל רבחה מדיפתי לרבינה את השאלה הבאה, לרבי אלעזר דאמר, שכאשר אחד הדוק בטופס ואחד הדוק בטורף, שזה נוטל טופס וזה נוטל טורף, נשאלת השאלה, למה לי? מה עוזר ללווה אם הוא יקבל לידיו את הטופס או את הטורף? וכי לצור על פיץ לו הוא צריך את השטר? שהרי אם ביד המלווה יהיה את הטופס או את הטורף, הוא יוכל לגבות ממנו את החוב. אמר לי, עונה לו רבינה, לדמי. רבי אלעזר לא התכוון שחותכים את השטר פיזית, אלא שמעלים בדמים, מחשבים את השווי, כמה התורף יפה מן הטופס. ומבאר אבינו את דבריו. דאמר אחי, שכך אומר מי שאוחז בתורף, שטרא דאית בזמן כמה שווה, ושטרא ודליית בזמן כמה שווה. כמה שווה בשוק שטר שיש בו זמן, לעומת שוויו בשוק של שטר שאין בו זמן. שהרי זה הפרמטר בו התורף עדיף מהטופס. שהרי שם המלווה והלווה וסכום המאות כתובים בשניהם, רק שבתורף מופיע גם הזמן. וממילא ההבדל, בשטר הדעית בזמן, שזה התורף שיש פה את הזמן של ההלוואה, גבי ממשעבדי, ניתן לגבות את החוב גם מנכסים שנמכרו לאחר מכן, והם משועבדים לטובת פירעון החוב. ואידך, ולעומת זאת, בטופס שאין בו זמן, לא גבי ממשעבדי. לא ניתן לגבות מנכסים משועבדים, אלא רק מנכסים בני חורין שיש ללווה. וההבדל הזה גורם להבדל כספי בשווי השוק של השטרות, ולכן יאיב להיאך דבני בני, שהם חולקים ביניהם את שווי השטר כולו, ואת ההפרש הכספי בין מי שאוחז בתורף של השטר, שיש לו את האפשרות לגבות את החוב מנכסים משועבדים, לעומת מי שאוחז בתופס, שיכול לגבות את החוב רק מבני חורין, את ההפרש הזה, ייתן מי שאוחז בטופס למי שאוחז בטורף. ומאיר רש"י, שלמרות שבטורף אין את חתימת העדים, שהרי העדים חותמים מתחת לטופס, אין לדבר משמעות, כי הרי רבי אלעזר אמר את דבריו לשיטת רבן שמעון בן גמליאל, שסובר שמודה בשטר שכתבו אין צריך לקיימו. ובמקרה שלפנינו, הרי הלווה מודה שהוא כתב את השטר. על פי זה אומרת הגמרא, ויחלוק הוא נא המרן לדמי. בהכרח שגם מה שרשב"ג אמר, שכאשר שניים אדוקים בשטר באופן זהה, שניהם בטופס או שניהם בטורף, שהוא לא התייחס לחלוקה פיזית, אלא לחלוקה בשווי השטר. והוכחה לדבר, דהי לא תימא אחי, כי אם לא תאמר כך, אז מה שאמרה המשנה שניים אוחזין בטלית, הכה נמי דפלגי? האף האם הדין יחלוקו במשנה הכוונה לחלוקה פיזית של הטלית? הרי חלוקה כזאת ודאי מפסידה ומקלקלת את הטלית. ולכן בהכרח צריך לומר שאין הכוונה לחלוקה פיזית אלא לחלוקת שווי. דוחה הגמרא את ההוכחה, הלוקנשיא, גם אם נסביר שבמשנה מדובר על חלוקה פיזית, אין הדבר קשה, הפכנו דף מפני דחזיה לקטנים. כי חלוקת הבד של הטלית לא מפסידה לגמרי את הבד, כי זה עדיין ראוי לשימוש של קטנים. ממשיכה הגמרא ומביאה הוכחה אחרת שדין יחלוק, הוא לא מתייחס לחלוקה פיזית אלא לחזקה ממונית. והדה אמר רבא, שאם הייתה טלית מוזבת חולקין. החנמי, האם גם כאן תרצה לומר דפלגלה שחולקים אותה פיזית? האף הרי בכך מפסידים את הטלית המוזבת. שהרי טלית מוזבת עושים לאנשים גדולים ולא לקטנים. דוחה הגמרא הלא קשיא, גם אם תאמר שמדובר בחלוקה פיזית של טלית מוזבת, אין הדבר קשה מפני דחזיה לבני מלכים. כי טלית מוזבת ראויה לשימוש של בני מלכים קטנים. ממשיכה הגמרא ומביאה הוכחה והד אתנן. מזה ששנינו במשנה שלנו, היו שניים רוכבים על גבי בהמה וכולי. שהדין שהם יחלקו את הבהמה, הכנה מדפלגילה? האם יעלה על הדעת שחולקים אותה פיזית, האפסדואה? הרי בכך הם מפסידים את הבהמה. ומומרת הגמרא, בישלמה נוח לי להבין שבמידה ומדובר על בהמה טהורה, אז אין הפסד אם חולקים אותה פיזית, מפני שהיא חזיה לבשר, אלא אם מדובר על בהמה טמאה, האפסדואה. בהכרח שחלוקה פיזית שלה גורמת להפסדה, אלא בהכרח שמדובר לדמי על חלוקה בשווי הממוני, ועל פי זה ההכנה מי לדמי. כך גם הכוונה בדברי רבי שמעון בן אלעזר, שכאשר שניים אדוקים בשטר, באופן זהה, או שניהם בטופס או שניהם בטורף, שהם יחלקו ביניהם את השווי הכספי ולא באופן פיזי. עד לכאן דף זין.